להגיד את הכרטיס השעה שלי ב... אני אוהב שאנשים כאילו... אתה יודע, אני חייב לסתות כאן. שכאילו משקרים לי בפוליטיק על משהו שלו, שאתה יודע מה זה קורה? שלא תבוא עם אוטו לתל אביב.
חמישה שקלים. Thank you.
Ярок.
Doch halt eben die Leben. התחנה הבאה דרך קידוץ גלויות, כביש אחת.